טוב, אז מה קורה חברים? כאן גיים רויאל, והיום איתנו, יונתן, תציג את עצמך. טוב, היום אנחנו נעשה את אתגר הפרינצס. טוב, אנחנו הצטרפנו לקלן. זה גרוע, יאללה, יונתן תאשר אותי. אוקיי. אנחנו נתחיל עם הרבה אליקסר קולקטור. כן, גם אני אשים רייג' זה לא ייגמר לעולם. יאו, זה כזה איטי, יאו. לא. וואו, זה איטי הולך להיות. זה הבעיה הגדולה בדק הזה. זה כבר צ'אלנג' להוריד טאוור. כן, אני לא יודע איך אני אוריד לך את הפרינסיות. אני אוהב לקרוא לזה. אוי, שיט, זה בעיה. זהו, שאלה בכל כך. שים משהו. מה זה עוזר? אוקיי, הבנתי. זאפ. אין? יואו, זה לא טוב. טוב, זה יוריד את הטאוור. צריך להתייחס? לא. יאללה, לא. זה לא מראה? טוב. טוב, נתחיל בצ'אלנג'. וזה בתוך אוויר. שמתי בדיוק דווקא אתה כשאתה הכי רוצה לוג, אתה לא מקבל אף פעם לוג. טוב. איזה תזמון של אייספירט, הם קפצו אחד על השני. תיזהר לא לשים לי בטעות איזשהו משהו. לא, עוד טיפה אליקסר קולקטור. תשים רק אליקסר קולקטור אחד ומירור, ואז רייג' ונתחיל. טוב, אז רגע אליקסר קולקטור. טוב, מוכן? רגע. גו. אוי, אבל הפרינצס היא תראה על האליקסר קולקטור. היא לא. היא לא? היא סטנטים. היא מחלות סטנטים. למה שמת? הייתי חייב לזרוק משהו. אני שם את זה זאפ רגע. אל תיתן להם לזוז כל כך. כן, קצת טוב. אני יכול לשים את זה פריז אליי? כן. כן, תשים. בוא נשים זאפ כאילו. עדיין תשים אולי טיפה אליקסר קולקטור, בכל זאת. יואו, כמה פרינצס, זה מטורף. כן, זה לא מהפחתי. כן, הן לא זזות. וואו, לי, the frozen pick is here. יואו, כמה הג'יינט, זה חולה נפש. זה... אין מה לעשות.
ראיתי אתגר וזה לא... יואו, כמה פרינסס. עושים אתגר זה לא אתגר. אבל אתה עושים לך פריז על הפרינסס. כן, תשים לי. פריז. פריז מאוד יעזור. טוב, הם מתחילות להתקדם, אין לך אליקסר, יונתן. מצבנו טוב, הם מלא. יואו, איך הם יורות ביחד. זה כזה, זה יפה. זה סימפוניה. אתה מביא אליקסר, וואו. יש לי אליקסר. תשים רייג' כל הזמן על האליקסר. תעצור אותם, תעצור, יואו. כמה? נחצי למעלה סך. איפה ג'יינט? איפה הג'יינט שלך? צריך ג'יינט, נורא. יואו, תראה כמה דמג' הם יכולות לעשות. רגע, שמתי את האחרון. לא, הייתי יכול לשים את האחרונה. טוב, אז זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם ונתחיל לפעם הבאה, ויאללה ביי.